שלום כולם, מה שלומכם? כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית לשבת, ה-27 באוגוסט, שבת שלום, 2016. אז יש לנו בסך הכל יום שבת שהוא מתנה משמיים. זה לא שהכל טוב, אנחנו עדיין מרגישים את מרס בצבינות לשבתאי, עדיין המרס הזה עושה, מפעיל גם את נפטון שנמצא 90 מעלות ממנו, ובעצם התסכול יכול לצור יאוש. אנחנו יכולים לעשות פעולות שהן לא חיוביות עבורנו בטווח הארוך מתוך אותו תסכול. ובואו נקווה שאנחנו לא נעשה כאלה, ובואו נקווה שגם אנשים אחרים לא יעשו כאלה, כי אנחנו יכולים לראות הרבה שחרור קיטור מתוך יאוש, מתוך תסכול בעולם ומסביבנו כרגע. אלה בדרך כלל מופעים שיכולים לצאת בצורה אלימה והם לא חיוביים. וזה בדרך כלל קורה בגלל שאנחנו חיינו בצורה שלא מספקת אותנו, שלא מקוילת עם הדרך שלנו, שלא אמיתית עבורנו, או שהחברה שבה אנחנו חיים שונה בתכלית ממה שאנחנו רואים כאמת. יש פה את כל העניין של מלחמות על דרך חיים ועל דרכי אמונה, שנכנס לתוך הפרספקטיבה הגדולה, המעבר בעצם של שבתאי בקשת שמלווה אותנו לאורך כל 2017. ונחזור להיום. אז ירח בסרטן במשושה לשמש, במשושה לסרס, הם יחד יוצרים משולש יפה בשמיים. וירח בסרטן זה זמן מצוין להיות בסביבה מוכרת, בסביבה אוהבת, בסביבה תומכת. זה זמן מעולה להיות עם המשפחה. זה זמן מצוין להיות בחברת אנשים שמטפחים אותנו ושמעניקים לנו תזונה רגשית. ואמיתית, וכנ"ל שאנחנו מעניקים להם, להזין את המקום הזה, להתחבר חזרה למטען הרגשי שלנו. יש גם משולש לג'ונו, טיפה יותר מאוחר, שטוב בכלל למערכות יחסים ארוכות. קיצור, היום שבת הזה הוא יום שבת להיות בו במקום אינטימי, נעים, נינוח ומרווה לאחר צמאון של שבוע שלם של עבודה. ונוס נצמדת ממש ליופיטר שנצמד למרקורי, זה זמן מצוין ליהנות בחברה של אנשים, זמן מצוין, מה שנקרא to socialize, להתערות בתוך חברה של אנשים, אנחנו יכולים לקבל מזה היום, אנחנו יכולים לקבל מזה המון, ואנחנו יכולים ליהנות מזה ולהתפתח מזה, תעודדו את עצמכם להיות בחברת אנשים בזמן הקרוב, וכמובן בחברת האנשים שאתם אוהבים קודם כל. זה יכול גם להשפיע לטובה על המצב הכלכלי שלנו. אבל להיזהר לא להוציא יותר מדי. זהו, פחות או יותר, ליום שבת הזה, שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.